בואו נלמד לזלף עם צנתר עלה. כדי לזלף וילונות אני מתחילה בזווית של 45 מעלות, ואני מזלפת בתנועה גלית. למעלה, למטה, ממש יוצרת גל. ואחרי שאני מצליחה לזלף בקו ישר, אני עושה חצי עיגול. ככה בעצם מסביב לכל העוגה אנחנו נעשה בתנועה הזאת. כמובן שאם מתנתק אפשר פשוט לחבר ולהמשיך. כדי לעשות עלה לוחצים לחיצה קצרה ומנתקים פשוט מהר כלפי מעלה. ופפיון באותה שיטה פשוט עושים אותו אחד על השני. ועכשיו אני מדגימה לכם כאן עם צנתר עלה בגודל קטן יותר. כמובן שהצנתרים מגיעים בכמה גדלים שונים. והנה כאן אני עושה את השיטה של הפפיון וגם את העלים. בעיניי העלים בצנתר עלה קטן הרבה יותר ריאליסטיים ולכן אני אוהבת להשתמש בו. והנה גם אם לא יצא עלה ממש מדויק אפשר פשוט לחזור עליו. וכאן אני מדגימה לכם עוד איזשהו זילוף שהוא מאוד אלגנטי למסגרות. זה פשוט שני עיגולים וקו ישר, וכמובן שגם עם הצנתר הזה אפשר לעשות וילון וחצי עיגול. והנה גם כשמתנתק אני מראה לכם איך אני פשוט ממשיכה מאותה נקודה ועולה עם הזילוף ככה שממש מטשטשת את המעבר ומחברת אותו לווילון הבא בתור. ככה גם זה נראה על העוגה בסופו של דבר. והנה עוד קצת עלים, ממש משיכה קצרה כזאת, ואני מדגימה לכם שוב את הקו ישר. אני עושה את זה קצת בהילוך איטי כדי שיהיה יותר ברור. עולה למעלה ולמטה, פשוט אחד על השני. שימו לב איך זה יוצא, ממש מהמם. יאללה, תנסו, שיהיה בהצלחה.